שלום חברים, היום אני רוצה להראות לכם איך מקלפים תפוז בשנייה אחת. וואו, תראו את הלשון הזאת, היא אוהבת חסה. אנחנו נעשה פה חריץ, ואז נבקע אותו, ואז נאכל אותו מבפנים, אוקיי? אז ככה זה נראה. אתם רואים? יש פה חריץ לאורך כל הדרך. עכשיו אנחנו בוקעים את זה. אפשר לנסות לבקוע שוב פעם. אוקיי, בקעתי שוב פעם. ועכשיו אני מחרסים מבפנים. זהו. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים. ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.